מה קורה חברים וברוכים הבאים לסיטיז סקייליינס. אז היום חברים אנחנו הולכים לעבוד קצת על תחבורה ציבורית. אנחנו הולכים לבנות אזור חדש לטרם. יש לנו אזור כאן של טרם, האזור הזה, שאני לא ממש מרוצה ממנו, אם להיות כנה איתכם. אני כרגע לא רוצה לגעת בו, אבל זה משהו שאני הולך לשנות. אבל אנחנו הולכים לבנות טרם סטיישן חדש, ואנחנו הולכים להריץ אותו באזור כאן, ואנחנו הולכים אחר כך לעשות עוד איזה משהו שקשור לכבישים, לא קשור לתחבורה ציבורית, משהו לכבישים, ואז אנחנו נעבור ללבנות עוד קצת אזורי מחיה לאנשים, כי אני רואה שפשוט אין מספיק עובדים בעיר. ראיתם את זה בפרק שעבר כאן, ואני בדקתי באזור של ה... איפה שנותן לי את כל המידע והכל. אם אני נכנס לכאן ואני לוחץ על ה-population, אנחנו יכולים לראות שהאחוז ההבטלה שלנו בעיר זה 3%, ואומנם יש לנו 57,000 מקומות עבודה פנויים, זה עדיין כנראה לא כזה מספיק, זאת אומרת אין לנו מספיק עובדים, לא משנה. אני חשבתי שפשוט ה... אם יש לי מלא עבודות פנויות ואנשים לא עובדים, אז זה סוג של זה יכול להתאזן, אבל כנראה שזה לא הקייס. אבל כן, בכל מקרה, בואו נבוא לכאן, אנחנו עושים טרנספורט, אנחנו עושים... יש לנו כאן טרם, נכון? טרם. אני לוחץ על הטרם דיפוט. אנחנו הולכים לשים את הטרם דיפוט איפשהו כאן. אני חושב שאני אשים אותו... אולי באמצע כזה? ולידו אולי אני אוכל אחר כך להוסיף עוד איזה כמה דברים, לא יודע, אבל בואו נשים אותו כאן באמצע. והסיבה שאני בונה אותו כאן, כי יש לנו סוג של מין אזור שהטרם יכול בעצם לפנות, והוא יצא מכאן, הוא יבוא מלמטה, יעשה את כל הכביש הזה כאן, יבוא ללמעלה, ואז הוא יפנה לפה, הוא יעשה את כל הדבר הזה ויעשה בעצם סיבוב. אותו דבר אני מתכנן לעשות עוד טרם איפשהו למעלה, ובין לבין פשוט אנחנו נעשה נגיד אוטובוסים וכאלה בהמשך. כרגע זה לא אוטובוסים, וכמובן טריין סטיישנס וכאלה, לא טריין סטיישנס אלא איך קוראים להם כאן? מטרו סטיישנס, דברים תת-קרקעיים והכל. אז אני בניתי את זה, ואני עכשיו צריך לחבר. אז אני בא לכאן, ואני הולך לשנות את הכבישים. עכשיו אנחנו משתמשים ב-4 lane, אז אני בא לכאן, ויש לנו כמה דברים. יש לנו 4 lane road with tram tracks, באמצע. יש כאלה עם עצים, אני לא רוצה, כי זה אזור ש... אני הולך לבנות כאן בתים והכל, אז אני לא רוצה שיהיה כאן עצים. מה שכן, אני יכול לעשות את ה-4 lane roads with bicycle lanes and tram tracks. זה מה שאני רוצה לעשות. אז אנחנו הולכים לעשות דבר כזה, אנחנו הולכים לשנות את כל האזור הזה כאן. כל הכביש הזה. ימשיך ככה ישר. כאן הוא יעבור את זה. ימשיך כאן. ככה, זה לא, זה אני צריך רגע לשנות את זה בחזרה לזה. מכאן הטרם יעבור לפה. יבוא ככה. יבוא לפה, יבוא לכאן. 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 ומפה הוא יסתובב.
וכפי שאתם רואים, זה אזור ממש גדול לטרם אחד. זאת אומרת, יש לו, הוא מכסה ממש הרבה. ובגלל זה אני עושה סוג של הפרדה של כל הטרמס, שהם לא ייצאו מאותה תחנה. יהיה לנו תחנה אחת לזה, מה שאמרתי לכם. ואז יהיה עוד תחנה איפשהו למעלה. ולאזור הזה אני חושב שבינתיים זה יהיה מספיק, אחר כך אני אעשה גם טרמים שם, אבל בינתיים זה יהיה מספיק, ואז יהיה לנו טרמים גם למעלה, שהם פשוט... שאני לא אעשה פשוט כביש אחד של טרם. רגע, מה הולך כאן? אה לא, זה בסדר, זה פשוט עוד לא חיברתי אותם, כן. הרגע התבלבלתי, לא הבנתי למה זה לא מחובר, אבל כי לא חיברתי את זה. מה שאבל אני בא להגיד שאני לא רוצה שכל הטרמים שלנו בעיר ייצאו מתחנה אחת, כי אני אצטרך לשנות מלא כבישים והכל, וזה לא כזה אידיאלי. גם האזור של הטרם הוא לא עולה הרבה כסף. הטרם דיפות עצמו, כאילו, הוא לא עולה הרבה כסף. זה לא משהו שאני אמור לדאוג ממנו. ובום כבום, הכל מחובר כאן. אגב, הטרם עצמו, הטרם סטיישן עולה לי 768 לעשות אפקיפ, זאת אומרת, לשלם כל שבוע. אז עכשיו שיש לנו את הדבר הזה, אנחנו נתחיל לייצר קווים, טרם ליין. אז בעצם הטרם יצא מכאן, והקו הראשון שלו, אנחנו נעשה, הוא יצא מכאן, נכון? אז אנחנו נעשה אותו בצד הזה. אז הקו הראשון שלו יהיה כאן. אנחנו נעשה כמה צירות בכל בלוק, אז אנחנו נעשה הצירה אחת כאן. נעשה... תמיד לאזור הזה... לא, אפשר יהיה לעשות ככה. נעשות לו עצירה כאן. עצירה כאן. נעשות לו כאן עצירה אחת. כאן אפשר לעשות גם עצירה אחת. אחר כך באזור פה לעשות לו כאן עצירה אחת. כאן עצירה אחת. בעצם בכל האזור הזה אפשר לעשות עצירה אחת בכל מקום, זה לא כזה משנה. פה לעשות עצירה אחת לפני שהוא מסתובב. אחר כך כאן לעשות לו... עצירה... נגיד כאן. זה בעצם תהיה עצירה אחת, אחר כך הוא יבוא לפה כבר. כאן נעשה לו עצירה אחת. בעצם כן, עצירה אחת בכל מקום נראה לי זה מספיק. עצירה אחת כאן. עצירה אחת כאן לפני שהוא פונה. עצירה אחת כאן. זה אזור קצת יותר גדול, אז אנחנו נעשה... לא, בואו נעשה עצירה אחת כאן גם. לא, לא, לא נראה לי שצריך לעשות כל כך הרבה עצירות. עצירה אחת כאן. עצירה אחת כאן. כאן אנחנו נעשה שתי עצירות. זה בדיוק בסמוך, ככה. כאן אנחנו נעשה
עצירה אחת. וכאן אנחנו נעשה עצירה אחת. ואז הוא, מכאן לא יהיה לו עצירות, הוא פשוט ימשיך לנסוע. ככה. ויחובר לפה. עכשיו אני רוצה לעשות את זה בצד השני, אבל לפני, לא, בעצם אני יכול להשאיר אותו בככה. מכאן אנחנו נעשה. עכשיו בצד השני, זאת אומרת, אני רוצה להתחיל מכאן. זה ילך לצד הנגדי כאילו. אז כאן. אחר כך כאן. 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 בדיוק בסמוך, רק הפעם הוא כאילו נוסע בכיוון השני. וזה חברים הולך לשרת לנו את כל האזור הזה. עכשיו נכון שהאזור הזה כרגע לא בנוי. זאת אומרת אין כאן שום דבר. אבל זה משהו שאני עושה לעתיד. את האמת די נוח ככה להכין את זה כבר. ואז כשכבר האזור הזה יהיה בנוי, כבר יהיה לו הכל מוכן. עכשיו כל הטרם שעשיתי ממקודם, זה יותר מדי מוזר כזה, אני הולך לשנות לגמרי בכללי. כל התחבורה הציבורית שלנו חברים, כולל אוטובוסים, כולל מטרו, הכל הולך להשתנות בהדרגה. בינתיים עשיתי משהו כזה, אתם רואים שזה ממש מסודר. גם מבחינת הצירות, גם מבחינת איך שהוא נוסע, זה מכסה שתי כבישים ככה לכל האורך, ובאמצע יש להם כבישים קטנים, ככה שזה הפרדה די טובה. והם יכולים לצאת כאן, ללכת פה, לעבור לפה, יש להם חיבור ממש מטורף. מה שאני רוצה לעשות זה לשנות את הצבע אולי. זה בעצם האזור החדש, נכון? בגלל שיש לנו כבר את אותו צבע כאן, וגם בלי קשר אתם רואים כמה אנשים משתמשים בטרם. זה הכי הרבה מכל התחבורה הציבורית שמשתמשים אצלי בעיר. יותר מאוטובוסים. כמובן, שוב, זה עדיין לא לגמרי התעסקתי יותר מדי עם אוטובוסים וכל השטויות האלה. בגלל זה לא כזה נוסעים הרבה. אבל הטרם דווקא משתמשים. אתם רואים, הקו הזה והקו הזה מטורף. עכשיו כאן אני רוצה לשנות לו לצבע אדום. זה הולך להיות קו אחד, שהוא יהיה קו אדום. אני לא יודע כמה רכבים אני רוצה להוציא, אתם רואים שכאן יש לי 20 וכאן יש לי 12. אני חושב שאני אתחיל עם קצת רכבים. אני אתחיל עם שתי טרמים. יש בזה יחסית הרבה עצירות, כן, אבל בינתיים שיש שתי טרמים, נראה איך זה יעבוד. אם זה לא יהיה מספיק, אנחנו נוציא עוד. זה אמרנו שתיים. זה מ-15, אני גם אעשה בינתיים שתיים. ובהדרגה פשוט נעלה. כי האזור הזה כרגע, מלבד החבר'ס כאן, כל האזור כאן, אני לא יודע אם בכלל אנשים הולכים להשתמש בזה בינתיים. זאת אומרת, כל האזורים האלה יהיו ריקים. רק אם אנשים ייצאו כאן או משהו, אבל אני לא רואה בינתיים שום היגיון למה אנשים ייצאו כאן, כי האזור הזה כרגע אין בו שום דבר. אבל בעתיד כמובן יהיה פה הרבה תנועה, כי זה אמצע העיר. אז כמו שאמרתי, גם למעלה איפשהו אנחנו נעשה קו טרם שהוא קצת קטן יותר. ואז בין לבין, בצד כאילו למעלה, הטרמים יעברו ככה, האוטובוסים יעברו ככה. אז יהיה לנו נגיד
קו אוטובוס כאן נגיד, ונגיד קו אוטובוס כאן בכל האזור הזה, זה ישרת את כל המקום הזה כמו שצריך. אותו דבר אנחנו גם נעשה למעלה, אני פשוט, בגלל שהלמעלה אצלנו כרגע לא לגמרי, אני עדיין עוד עובד על זה, זה עדיין עוד לא מושלם, אז בינתיים נעצור עם זה, אחר כך אני אעשה טרמים ואוטובוסים כאן, זה דבר יותר חשוב, ואז לאט לאט אנחנו נמשיך לפתח את כל האזור, אבל האזור הזה ממש יצא ממש מגניב והכל, אפשר לראות את הטרמים האדומים יוצאים, אחד, שתיים הולכים לשם, שתיים הולכים לכאן, יש להם ישר כאן עצירה, כרגע כמובן אין פה אנשים, אז אף אחד לא עולה כאן. אני רוצה לראות, בינתיים ממשיך כאן. יהיה לנו כאן אולי מתישהו אחר כך... אנשים שבוא, אני לא רואה בינתיים אף אחד משתמש בזה. או הנה, כאן כבר יש אנשים, אתם רואים? כאן יש כבר אנשים שמחכים. הוא גם כאן כבר מתאספים. כמובן ייקח זמן עד שהטרמים האלה יגיעו. הם בינתיים כאן. וכפי שאתם רואים זה אזור ענקי, זאת אומרת זה קו אחד שהוא לכל זה, זה מטורף. אבל כן, אנשים מתחילים להתאסף וזה, נראה איך זה בדיוק עובד. אם יהיה צורך אני כמובן אני אתן להם עוד עוד טרמים. בינתיים בגלל שרק בנינו את זה ניתן לזה ככה לעבוד, גם כאן יעלו. טוב, מעולה, בינתיים הכל סבבה, ניתן לזה זמן ככה לעבוד ונראה. מכאן חברים אנחנו נעבור ל... אני חושב שאני אלך לבנות פארקים, אני רוצה רגע לשדרג את כל האזור הזה כאן, לפני שאני ממשיך לבנות עוד. ואנחנו... נלחץ כאן על הפארקים, אפשר לראות שכל האזור כאן לא מכוסה כמעט לגמרי. ממש כמה בניינים בודדים. בואו ניתן להם בוטניקל גארדן. אין לי בוטניקל גארדן כאן בכלל. אני אפילו לא יודע איפה יש לי, יש לי איפשהו למעלה, הנה יש לי כאן את הבוטניקל גארדן, כאן למטה אין לי בכלל. אז אנחנו ניתן להם אותו... אני אתן להם אותו כאן למעלה אולי? אני יכול לתת להם אותו כאן, הנה, זה אזור ממש, ממש טוב. בואו ניתן להם בוטניקל גארדן כאן. ואז אפשר יהיה לרדת ללמטה. עכשיו, בגלל שכאן יש לנו את כל האזור המיוחד לפארקים והכל, וזה מכסה גם את האזור הזה, אז את כל האזורים שכאן שבניתי, אני יכול להעיף אותם ולבנות כאן בניינים רגילים. אז למשל את האלמנטרי סקול, אנחנו נעביר אותו לכאן. את הסמטרי, אני קודם כל צריך להוציא מכאן את כל האנשים, אז אנחנו נוציא ונשים את ה... בית הקברות, כנראה כאן אפילו אני יכול לשים אותו. אבל בינתיים אנחנו נעבור ללבנות את הפארקים עצמם. ומה עוד אפשר לשים כאן משהו נחמד? סמול פארק? הנה, כאן סמול פארק, בכביש הזה. זה בדיוק מאחורי הבית ספר כאן. כי כל מה שאני עושה כרגע זה לשדרג את כל הבלוקים שכבר בנויים, והמבנים האלה הם עוד אנשים יכולים להיכנס לכאן ולבנות בהם ולהתפתח, אז
נראה לי יהיה קצת יותר חכם לפתח את זה קודם, ככה זה באמת יוריד גם את הביקוש, שהוא גם ככה לואו, וזה נראה לי יותר חכם מלתקוע ישר את, את המבנים החדשים והכל. מה יש לנו כאן? No more room. בואו ננקי גם את האזור הזה. כאן אפשר לראות שפה החבר'ס מתחילים טיפה לשדרג. עדיין המבנים כאן הם בכל המקטע הזה כאן, כל המקטע כאן, המבנים, הם לא כאלה גבוהים כמו המבנים האלה. ככה שקצת ייקח זמן עד שזה יקרה, אבל זה בדיוק מה שאני עושה עכשיו, בגלל זה אני מפתח כאן את הכל. לא רציתי את זה, רציתי להמשיך עם הפארקים. אני חושב שאני אשים את זה... בואו נשים את זה לאורך האזור כאן. כי זה גם בעתיד יהיה טוב לי בשביל האזור הזה כאן, וזה יסגור לי קצת מהאזור הזה כאן, ויעבור לפה, זה סבבה. זה אזור מעולה. זה הולך לצבוע את כל האזורים כאן, very very nice, ממש אוהב את זה. הגארבג' אני עדיין בסדר, תפסיק להתלונן, הכל טוב ויפה. בואו ניתן להם גם ספריות, כי למטה אין לנו public library, כפי שאתם רואים. כל האזור הזה אין פה כלום. בכללי גם השכלה והכל אין פה שום דבר, בגלל זה גם המבנים האלה לא משודרגים. אבל קודם בואו ניתן להם... איפה זה נמצא? יוניברסיטי, היי סקול. הנה, פאבליק לייבררי. ואני אתן להם את זה בדיוק באמצע. או שלא, לא באמצע. אנחנו ניתן להם אחד כאן ואחד שם, ככה זה יהיה קצת יותר נראה לי נורמלי. בואו ניתן להם אחד כאן, זה יחסה את כל הצד כאן. עד לפה, נכון? אז אם אני בא עושה את זה כאן, למשל בצד הזה, אפשר לעשות את זה על הכביש הזה. לא על הכביש הזה. ככה שאין לנו כאילו מבנה אחד שיסתכל לפה ואחד שיסתכל לשם. באמצע זה לא מכסה. בשביל שזה יקרה... אני אהיה חייב את האמת לשים אז עוד אחד כאן. כי רק ככה זה יחסה לי את הכל, ככה פה באמצע זה לא יחסה כלום. גם פה אני אצטרך איפשהו לשים את זה אחר כך. כי אז אני אמשיך את הכביש כאן. ואז נגיד אני אשים אחד כאן. אז כן, אני אהיה חייב לעשות את זה פה, נראה לי. השאלה שלי זה אם אני רוצה שזה יסתכל לפה או שזה יסתכל לשם. שיסתכל לשם, נראה לי. לכביש הזה. זה פשוט צובע לי יותר את ה... אז רגע, אז אם אני אעביר את זה לפה... זה יצבע לי יותר, כן, זה יצבע לי יותר. זה פשוט יסגור לי את כל האזור הזה. בצד הזה פשוט אני אוכל לשים אחר כך איפשהו עוד. בינתיים לא רוצה יותר מדי לתקוע את זה. תראו כמה ספריות יש לי, זה פשוט מטורף. אבל בואו נעבור להשכלה. Modern Technology Institute, יש לנו אחד כאן. וזהו. אז אנחנו נתקע Modern Technology Institute.
באזור הזה, יש לנו כאן אזור ממש מגניב לזה. נראה לי ככה? תאמת זה לא משנה איך אני שם את זה. בוא נשים אותו ככה נראה לי. כן, נראה לי שזה סבבה. זה רוצה חשמל, אנחנו נחבר אותך מכאן לכאן בינתיים זמנית, ומבחינת מים אתה מקושר. אז בואו נראה מה עוד אני צריך בשביל השכלה. אוניברסיטה, פאבליק לייברי, היי סקול ואלימנטרי. בואו נעשה קודם כל אלימנטרי. יש לי אלמנטרי אחד כאן, אני צריך טיפה לתת להם אלמנטרי באזורים אחרים. בוא ניתן להם אלמנטרי אחד כאן. ואז אני חייב לעשות גם אלמנטרי למטה איפשהו. שמה למעלה זה נראה לי בסדר. זה יחסה לי את הכביש יותר למעלה. אבל אני חושב שכאן זה יהיה קצת יותר חכם איפשהו לבנות, נראה לי. נראה לי בצד הזה. ואני צריך לבנות עוד, כי יש לנו יותר תלמידים מהאלמנטרי עצמו. אני צריך לתת עוד אלמנטרי. אז עוד אלמנטרי. אני אהיה חייב לשים למעלה, כנראה. זה כאן, כן, זה חייב להיות, נגיד כאן. ואני צריך לתת עוד אלמנטרים. אני אהיה חייב לתת להם פה גם, נראה לי, כי יש איזה אזור כאן שלא מכוסה. כן, זה אזור שהוא ממש לא מכוסה, אני חייב לתת את זה איפשהו. בוא ניתן את זה כאן. יש לנו בעצם אלמנטרי ליד הפאבליק סקול. סליחה, יש לנו את האלמנטרי ליד פאבליק, ספרייה ציבורית כאילו. כרגע לא רואה יותר מדי שדרוגים למבנים לגובה, אני רואה שמרבית אלה משתדרגים למשהו דומה לזה כאילו. אנחנו כבר אגב עומדים על 106,000. בואו נראה מה עוד אפשר לתת להם. אני חושב שאני צריך עוד אלמנטרי. Oh my goodness, כמה אתם רוצים אלמנטרי? השאלה היא, איפה הם צריכים את האלמנטרי?
כנראה כאן. כאן וכאן, יש פה... רגע, האזור כאן הוא בעייתי. אתם רואים, האזור כאן הוא בעייתי. אני חייב יהיה לשים את זה איפשהו כאן. אין לי ברירה אחרת. ו... אני רוצה לחשוב איפה אני רוצה בדיוק לשים את זה. כנראה כאן. כנראה זה יהיה חייב להיות כאן. רק באזור הקטנצ'יק הזה יש לנו בדיוק אזור טוב. בשביל לשים כאן את ה... את הפארקינג. אני פשוט כיסה את כל האזור, זה פשוט אזור שלא היה מכוסה מבחינת האלמנטרי. בואו נעבור רגע להייסקול. נביא להם הייסקול. ניתן להם אחד כאן, יש לנו גם ככה אזור טיפה מוזר פה. זה יחסה יחסית הרבה. ניתן להם אחד כאן, וזה נראה לי אמור להיות מספיק לאזור הזה, למרות שהם... כאן זה יעבוד עוד יותר טוב. כאן זה יעבוד עוד יותר טוב. הקטע הוא שאני אהיה חייב לשים עוד אחד. אני אהיה חייב לשים עוד אחד. למעלה אני לא צריך בשום מקום. באזור הזה גם אני לא צריך. אז בואו ניתן את זה כאן. בואו ניתן להם את זה כאן, זה יחסה לי כאן את הכביש. עכשיו אני יכול להחזיק כאן 12,900, והם לומדים כאן, זה עוד מעט יתחיל לעלות. אותו דבר גם פה כמעט. אנחנו כאילו על גבולי, בסדר. אוניברסיטה, בסדר. טוב, נראה לי שבינתיים אני חושב שזה אמור להיות בסדר. אני אמשיך עם פארקים. בינתיים נשאיר את זה ככה. זה לא מכוסה לגמרי, אבל בינתיים זה יעשה את הטריק. מה שאני רוצה לעשות כאן, זה... הזכרתי לכם משהו שקשור לכבישים שאני רוצה לעשות. וכאן בכבישים, יש לנו אזור שקוראים לו Road Condition. אם אנחנו לוחצים על זה, אפשר לבנות מבנה שקוראים לו Road Maintenance Depot. זה בעצם מבנה ששולח רכבים, שהם סוג של מתקנים את הכביש וגורמים לו להיות מהיר יותר. אתם רואים שעד עכשיו מרבית הכבישים שלי הם צבועים בצבע ירוק כשאני לוחץ על המבנה הזה, כי בניתי מבנה אחד בודד בכל העיר שבעצם הוא שולח רכבים, וזה בעצם מה שהם הצליחו להגיע לזה בעצם. אז אני רוצה להמשיך ולבנות עוד כמה מבנים כאלה, שהם ימשיכו לשלוח רכבים גם לכל מיני אזורים שעד עכשיו הם לא שלחו. ואני רוצה להתחיל עם האזור התעשייה. בגלל שכאן אנחנו צריכים רכבים שהם יהיו מהירים יותר, או יותר נכון שהכבישים יהיו מהירים יותר. אנחנו נעשה את זה. זה בעצם צבע את מרבית האזור כאן, שזה סבבה לגמרי. אני אהיה חייב להוריד עוד אזור כזה למטה פה איפשהו. באזור כאן של הבתי מלון. ובואו נשים את זה כאן, אני חושב. יש לנו כאן אזור קצת מוזר. זה בדיוק, זה מסתכל לכיוון כאן. זה סוגר לי את
מרבית הכבישים כאן, אני צריך לשים אחד כאן למעלה. ואני אשים את זה ליד... בכביש הזה כאן. זה צבע את מרבית האזורים מלבד האזור כאן. עכשיו. בשביל לסגור את השטח הזה לגמרי. את האמת לא, אני אעביר אותו נראה לי. אני אעביר אותו. אנחנו יכולים לשים אותו איפשהו... קצת יותר קרוב. כן, אפילו אם אני אשים אותו כאן, הנה, כאן זה יהיה סבבה. בואו נעביר אותו לכאן. בום כבום. ככה זה צבע לי את הכל, זה פשוט לא צבע לי קצת מהכביש הזה, אבל זה לא כזה ביג דיל. מכאן אנחנו נשים אחד למטה. יש לנו כאן אזור גם מגניב בשביל זה. זהו, מרבית האזור הזה כבר בנוי, כאילו לא בנוי אלא יש לו את הרכבים שבאים, רק קצת כאן חסר. אבל זה לא משהו שאני הולך לדאוג בקשר לדבר הזה כרגע. אחר כך אנחנו נוסיף. מה שכן חשוב לי זה לתת להם כאן עכשיו. ואני אתן להם אחד כאן. ניתן להם אחד כאן. זה אזור בדיוק טוב בשביל זה, זה מכסה לי אפילו קצת מהגשר. זה לא מכסה לי את זה כאן, כרגע אין לנו כאן תנועה, אז אני לא אוסיף עוד מהמבנים האלה. זה כיסה לי קצת מהלמטה, אז אנחנו פשוט יכולים לתת עוד מבנה אחד, נגיד בצד הזה. זה צבע לי עוד יותר, וזהו, בינתיים... כל האזורים האחרים שלא צפויים, שזה ממש קצת. זה אזורים שכרגע אין בהם כל כך תנועה, חוץ מכאן שאולי יש קצת טרמים וכאלה, אבל זה לא ביג דיל. Coverage, סבבה. Condition. זה בעצם מראה לי עד כמה הכבישים האלה, כאילו מה המצב שלהם. אם זה אדום, זה אומר שזה נורמל. זאת אומרת, המצב של הכביש הוא רגיל. זה לא שאדום זה כאילו אומר שזה, שהכביש הוא לא מתפקד או משהו. הוא פשוט רגיל. ואז אתם רואים שלאט לאט הכבישים האלה נצבעים בצבע ירוק. וזה אומר שזה בוסטד. זה כבישים שבאו ותקנו את הכביש הזה. או חידשו את הכביש הזה. ואז הוא נהיה קצת יותר מהיר. ולאט לאט אנחנו נתחיל לראות את זה קורה, כמובן שזה ייקח הרבה זמן כי הם שולחים רכב שעושה את זה, אז זה ייקח זמן עד שהרכבים האלה יגיעו לכל האזור הזה, אבל הם עובדים, אתם רואים שהם עובדים, כבר כאן אפילו יוצאים רכבים ומתקנים והכל, ואז הכבישים יהיו קצת יותר מהירים, אז הרכבים יכולים לנסוע בכביש הזה גם יותר מהר והכל. אז זהו חברים, אני חושב שאנחנו נסיים כאן להיום, אז תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.